הרימו את ידית המנוף על מנת לפתוח את תא הקפסולות. הניחו קפסולה ולחצו אותה בעדינות למקומה והורידו את ידית המנוף. הניחו כוס תחת פיית המזיגה. לחצו לחיצה ארוכה ורציפה על לחצן האספרסו והמתינו לזרימת הקפה. אין לעזוב את הלחצן עד שמתקבלת המנה הרצויה. לאחר קבלת כמות הקפה הרצויה, שחררו את לחצן המזיגה. התכנות התבצע ומעתה המכונה תזכור את מנת האספרסו שתוכנתה לפי בחירתכם. שימו לב, מנת האספרסו שתימזג יכולה להיות מתוכנתת למינימום של 20 מיליליטר ועד למקסימום של 250 מיליליטר.